אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אני רוצה לדבר איתכם על הממשלה המושחתת ביותר שקמה לנו מקום המדינה. ומנסור, אני לא מדבר על ה-53 מיליארד. תכף אתה תראה שביקשת מעט וזה כסף קטן מדי. אבל בואו נתחיל באמת בכסף הקטן. קודם כל בחוק הנורווגי. כדאי שתדעו שכל פעם שאתם רואים שר בחוק נורווגי, זה 9 מיליון שקל. תחשבו כל אחד מה אפשר לעשות ב9 מיליון שקל. אגב, חמד עמר זה אולי 18 מיליון שקל. חמד, אתה אומנם קרטיסט, אבל נראה לי אתה איש השווה מיליונים. כי אתה גם שר אוצר בשני משרדים, ועוד מעט אולי תהיה גם נורווגי. כל נורווגי 9 מיליון שקל. אבל אמרנו, זה הכסף הקטן שאתם תדעו. ומאיר כהן יודע מה אפשר לעשות ב9 מיליון שקלים. אחרי זה 500 מיליון שקל קופה קטנה שקיבל מנסור עבאס, 1.7 מיליארד שהבוס שלך ליברמן רוצה להעביר לטייקונים במסגרת ביטול הפטור ממע"מ. ודיברנו על ה-53 מיליארד, אבל חברים, אמרנו זה הכסף הקטן. בואו נדבר באמת על הכסף הגדול. סעיף 18 בהסכם בין מפלגת העבודה הקואליציוני אומר ככה: הממשלה תפעל לאשר רכישת זכויות לחברים על ידי אגודה חקלאית. מיכאל ביטון, אני תכף אשאל אותך שאלה. תפעל לאשר באגודה שיתופית חקלאית בהתאם לתנאים שאושרו בהחלטה 1488 של מועצת מקרקעי ישראל. עוד קובעים באותו הסכם קואליציוני, עוד מסכימים הצדדים לתמוך בחקיקה אשר תפעל לתיקון עיוותים ואפליה בזכויות החברים בקיבוץ, מסכנים, ובמושב, ביחידות הדיור שלהם, משה אשר, מסכנים, צריך לעזור להם. וזאת על בסיס השוואת התנאים. חברים, זאת לא שחיתות. זאת סופר שחיתות. זה שחיתות על טורבו. מפלגת העבודה מחזירה אותנו לימי הפנקס האדום. אדוני הארץ חושבים שהקרקעות רשומות על שמם בטאבו, אולי שהן שייכות לאבא שלהם ולאימא שלהם. זה מחטף מארץ המחטפים. האם אדם של חברי הקיבוצים כחול יותר מאדם של יתר תושבי מדינת ישראל? עכשיו מילא, אם הייתם אומרים שנותנים להם את הקרקעות בשביל חקלאות, נותנים להם את הקרקעות בשביל ציונות, לא. נותנים להם את הקרקעות על מנת שביום שיפשירו אותם, הם יעשו מסע ומתן לראות כמה עשרות מיליארדים הם מקבלים בגין כל אותם קרקעות. כן. חברים, שני משפטים, אדוני היו"ר. זה תן לי ואתן לך. זה שוחד בחירות. הקיבוצים תומכים במפלגת העבודה, והנה מקבלים תשלום במזומן ושמן. שוב אנחנו רואים את ממשלת תל אביב רעננה, ממשלה שמנותקת, שדואגת לעצמה במקום לדאוג לפריפריה. ואני רוצה לשאול את מיכאל ביטון, שקצת עסוק עכשיו, האם אתה תיתן כאן את התקציב לקיבוצים במקום לפריפריה ולאנשים? האם מאיר כהן כאן, כן, שהוא מדימונה, ייתן גם עשרות מיליארדים לקיבוצים במקום לפריפריה? יפעת שאשא ביטון, ומשפט אחרון, תודה. משפט תודה. אחרון, אדוני היו"ר. כמה משפטים? משפט אחרון. אמר מנחם בגין, אנחנו מאמינים שבמדינת היהודים צריך ויש שוויון בין כל האזרחים. תודה. זה לא שוויון. חלוקת קרקעות לקיבוצים על חשבון המדינה, כשיש משפחות שבקושי משלמות את המשכנתה ואת השכר דירה. תודה. זאת בושה. תודה. ממשלת תל אביב רעננה שדואגת לטייקונים ולקיבוצים. תודה, חבר הכנסת אלי כהן.